ערב נחמד אחד ישב אבא קריר מול המחשב. לא לא לא, איזה ערב נחמד. לא לא לא, אני יושב מול מחשב. כשלפתע הופיע איש קופסה בחדר. אוי, מה קרה? אבא קריר היה ממש מופתע. אני ממש מופתע, מי אתה? אני איש קופסה, מי אתה? אני אבא קריר. למה הופעת לפתע בחדר שלי? בטח שוגרתי ליקום מקביל. ככה פתאום שוגרת? כנראה אין לי הסבר אחר. איזה יקום זה? לא יודע, חשבתי יש רק יקום אחד. זה בטח יקום פרימיטיבי שלא גילה שיש ריבוי יקומים. הלו, מי פרימיטיבי? יש לכם פה רובוטים? בטח, יש רובוטים שמנקים את הרצפה. יש חלליות? יש, אפילו נחתו על הירח. יש גם ירח, גם אצלנו. אתה יכול לחזור ליקום שלך? למה? לא טוב לך פה איתי? אני פשוט צריך להפליץ ולא נעים לי כשאתה פה. מה זה להפליץ? אין לכם ביקום פלוצים? בחיים לא שמעתי על זה. תגיד, מאיפה אתה יודע עברית? אצלנו כל אנשי הקופסה מדברים עברית. אז מה זה בעצם פלוצים? פלוצים זה גזים שיוצאים מהטוסיק בכל תרועה. נרגילות! זה יש גם אצלנו. נרגילות אצלנו זה משהו אחר. מה זה נרגילות אצלכם? זה כלי לעישון. ביקום שלנו אסור לעשן. מעניין כל ההבדלים האלה בין היקומים. לפני שבוע שוגרתי ליקום שכולם שם היו דונלד טראמפ. אתה משתגר קבוע ליקומים ככה כל פעם? יש לי חבר דוד, כל פעם שגר אותי בתור צחוקים. אז למה כשהופעת פה אמרת, אוי מה קרה, כאילו קרה משהו לא צפוי? כי דוד עכשיו בחופשה ביוון. או לפחות ככה הוא סיפר לי, השובב הזה. עושה שיגועים. גם אצלנו יש יוון, איזה קטע. טוב, שומע, אני חייב לתקוע נרגילות, אז אני זז. היה נעים להכיר. תספר למדענים ביקום שלך שיש יקומים מקבילים. סבבה. ביי. פוינג. אין מצב בחיים שמישהו אי פעם יאמין לי.